אני רוצה לספר לכם משהו מאוד מאוד חשוב. יום אחד הגעתי לבניין שלנו, איפה שאני גר, ראיתי ילד קטן, ילד קטן בגיל 10, בוכה. סיפור אמיתי, כן? ניגשתי לילד הזה, שאלתי אותו מה קרה, אז הוא היה ככה עם הידיים על העיניים, והוא בכה ובכה ככה. אמרתי לו, מותק, אתה מוכן לספר לי מה קרה? ואז הוא אמר לי, חבר שלי צחק עליי. אמרתי לו, מה חבר שלך צחק? מה הוא אמר לך? איזה צחוק הוא אמר לך? הוא צחק עליי שאני כל פעם מכניס את האצבעות לפה. אז הוא שאל אותי, מה אני מברך עליהם? מה אתה מברך? אמרתי לו, ומה עוד? והוא גם צחק עליי שאני מפחד מחתולות ועכברים. אמרתי לו, נו ו? לא, והוא אמר את זה בקול, וכל החברים שמעו את זה. אז מה אתה רוצה? זהו, אז אני מחר לא רוצה ללכת לתלמוד תורה, ואני לא יודע איך להגיד את זה לאמא שלי. אני לא הולך לחרדי, הוא צוחק עליי, אני לא יכול, הוא החליט לצחוק עליי, ואני לא הולך לתלמוד תורה. אז התחלתי לדבר איתו, להגיד לו, אתה יכול להירגע מותי, כי יהיה בסדר, בוא, אני שומע אותך. שמעתי אותו, ואז אמרתי לו, אתה רוצה לשמוע באמת כיוון? אז אומר לי, כיוון של מה? אמרתי לו, בוא תשמע. אם חבר שלך שואל אותך, מה מברכים על האצבעות, תגיד לו ככה. אם זה עם סוכר, אם אני שם עליהם סוכר, שהכל. אם אני מורח עליהם מלח, מזונות. ככה תגיד לו. אמרתי לו, אבל זה לא נכון. מה אכפת לך להגיד לו ככה? תגיד לו. אבל אל תברח, תתמודד איתו. אל תברח. אתה רואה שהוא ככה מדבר אליך, אל תברח משם, כי אז החברים רואים שזה מדבר אליך, שזה מציק לך, הם דווקא ימשיכו להציק לך. תעמוד מולו ותגיד לו, אם זה עם סוכר, שהכל. אם זה עם מלח, מברכים מזונות. תגיד לו ככה. אז הוא אומר לי, ומה שהוא אמר שאני מפחד מהעכברים וזה? אמרתי לו, תגיד לו כן שאתה מפחד. אמרתי לו, אתה יודע שגם אני מפחד? גם אני מפחד מעכברים, מחתולות. אמרתי לו, חוץ מזה, מסכן מי שלא מפחד מעכברים. אתה יודע איזה מחלות יש לעכברים? חסר לך שאחד כזה ייתן לך איזה סריטה. חסר לך שאיזה חתולה עם איזה מחלה תיתן, אז זה מפחיד. אמרתי לו, אני גם מפחד מג'וקים, אני מפחד מכל מה שזז, אמרתי לו. אין בזה שום בעיה להגיד, כן, שאתה פחדן. ואתה יודע שעם הפחד הזה, אם אתה מעלה את זה לפחד השם, אתה זוכה מזה ליראת שמיים. אמרתי לו, ואגיד לך יותר מזה, אתה יודע שאם הוא בייש אותך ברבים לפני כולם, כל המצוות שהוא עשה בחיים שלו עבר אליך, וכל העבירות שאתה עשית עבר אליו. אתה עכשיו נקי ממלא מצוות, וואי, וואי, וואי. בקיצור, התחלתי לספר לו, שאז מה הם צחקים עליך? שיצחקו. למה מי אנחנו בכלל? ואמרתי לו, תדע לך, שאני כל הזמן אומר בשיחות, שאני גאוותן, שאני תאוותן, שאני פחדן. אני אומר, אני לא מחכה שיצחקו עליי. אני קודם כל צוחק על עצמי. ואז אם אני צוחק על עצמי, אף אחד לא יכול לצחוק עליי. כי כבר צחקתי על עצמי, אז אין לך מה לצחוק עליי.